אוקיי. פול מון. כן. פול מון, טונייט, 15 לחודש, ירח מלא, בקט לכל בן אדם. ורוני יש לו גם פקט. בקט. אני רוצה להגיד פקט. יש לו פקט קינג. פקט בגט. אז הנה רוני, ברכה לפול מון. תגיד מזל טוב. שיהיה היום הרבה משגלי, בנמי, נמי, וסבתא של סגיב. קצת שבוז. זה שבוזי. הוא התעורר. הנה, שיקח שלוק, קח שלוק. קח שלוק. רואים לו גשלו. יובל, קח שלוק. לפנים. תשמעו, קופקוז לא שומע, אפשר לעוף. הולך להיות טוב היום. קופקוז לא שומע, אפשר לעוף. הנה הוא בא. קופקוז שומע, מה קורה? איך אתה נראה, תראה! Move away. Move away. Move away. If the price of rapture is a mountain of suffering, shouldn't the fee be paid? איפה אנחנו? אני מבסוט. למה אתה מבסוט? אתמול היה כדרור להיט. להיט. היה כיף. מבסוט? היה כיף. איך רוצה לתת את זה? כן? תגיד, איפה אנחנו הולכים? תגיד לנו איפה אנחנו הולכים. אנחנו הולכים לזבל, למיץ של הזבל.
איפה היינו? בזבל גם. עכשיו אנחנו הולכים לאן? זבל. יופי. רונן? זבל. לאן? זבל. עוד פעם? זבל. אוקיי. ואתה זבל, ומי שעשה אותך זבל, וכל משפחה שלך... איתן, כי נולד... איזה דחקות, רוני התחיל. ממש צחוקים. יובל, ספר לנו. אתה אתמול הגעת בשעה מאוחרת הלכת לישון מוקדם. לאזור המועדונים של וולקין סטריט, וראית שם... אוקיי, תמשיך, הלאה. קדימה, יובל. אוקיי. אז עלינו רק רגע, נעשה אווירה. באות הנהר. אוקיי, כן, באות הנהר עליתם? באות הנהר. אוקיי. לכיוון ארוכות הצוואר. אוקיי, כן. לאחר מכן, אחר ארוחת צהריים מאוד נחמדה, כן. וזוג אל תשכח לספר להם שקנית זוג נעליים נהדר בבוטיק. נעליים של לקוסט, לא, קרוקודייל. קרוקודייל, כן. בבוטיק של הארכיטקטורה. אוקיי. ושם המשכנו למועדון שנקרא גו גו. ראיתם את המופע של צילה? שגיב, אנחנו צפינו לפני מספר ימים במועדון ממש נהדר, היה שם הופעה מצוינת של מספר בנות שמוציאות כל מיני דברים. פתחו טונה עם ספר להם, מה צפינו שם? אנחנו ראינו בחורה מוציאה פרחים מהגוף. אוקיי, פרחים, ומה היה עוד שם, יובל? טונה. טונה היה, אוקיי, מה היה עוד? היא כתבה מכתב אהבה לחבר שלה. אוקיי, נהדר, מה עוד, יובל? פינג פונג. היא שיחקה פינג פונג, אוי יו. יפה, היא שגיב. עשתה על האש עם הכוס, נפלאה. על האש, אוקיי. אני שמעתי גם מסרוקית, משהו כזה, נכון היה משהו? יש שופט. יש שופט, שרק. היא... אוקיי, נהדר. מה? אומלט, אין לי כוח. טו אומלט. טו. one orange juice? טו. תודה. אוקיי. נו להיא. להיט? זה סרט יותר ארוך מטיטניק. שגיב, אתה מוכן לספר לנו על החוויה המאוד מצמררת שחוויתם באזור של הגברים? של הקמסים. ספר לנו, מה ראיתם שם? הם שלחו לי ידיים לתחת, ו? לקחו אותי לשדות, ו? הם הפשיטו אותי. והיה נהדר. חירמו לך את התחת? חירמו אותך? והוא ספרו לך את התחת? ספר לנו גם אתה. אוקיי. אז בשעה כלשהי הגענו לאזור הגברברים, ושם זה קשה, אני לא יכול. אוקיי, הוא לא יכול, שגיב. ספרו אותך? הבאת מצלמות! פרמו אותך? 4 בדואים קפצו עליך? צלם. רגע, שבוע זה יצא. רגע, צלם. זהו. תגיד שבת. באמת שבת היום. שבת היום? אנחנו בארוכות. שבת? לא סתם שבת, שבת שלום. לי. צלם את האזור בבקשה. אמרת את האזור. לא את הקוציס, תוכל הנה, מחייכת פה. תן לה זום. רוצה לשים לראות? מה אתה קורא לי? למה נראה לך שאני ארצה לשים לראות? יפה עליך. היא אומרת שהיא זורמת, תגיד לכולם שזה יכול להיות המתנות שלהם, אבל אין לנו כסף. אין לנו כסף לקנות לכם, מצטערים. אולי בסוף הטיול, אם יהיה כסף. נאו, say! חסר סטאקט. סבא, סטאקט.